מתכננים להעניק לעובדים שלכם חוויה בלתי נשכחת בחו"ל? רגב טורס, טיולי איחוד גיאוגרפיים, כאן כדי לייצר עבורכם את החוויה המושלמת ביותר עבור עובדיכם. אנחנו מתמחים בארגון ותכנון של טיולי אינסנטיב, הכוללים מגוון עשיר של חוויות והריגושים הטובים ביותר ביעדים המובילים בעולם. בין אם מדובר בטיולי סוף שבוע מושלמים, או טיולי אינסנטיב משופעים בהרפתקאות במקומות חלומיים. אנו נדאג לשלב בכל יעד את האטרקציות המרתקות ביותר עבור העובדים שלכם. דמיינו את הצוות שלכם נהנה מטרקטורונים בטבע הקסום, שייט ביאכטות עם מוזיקה ואלכוהול, רפטינג במסלולים קסומים, או חוויית אומגה במיטב שמורות הטבע. ואם זה לא מספיק, יש נהיגה עצמאית בג'יפים בערי גיאורגיה או באלפים הדינאריים, ג'ט סקי, אופנועי ים באיים הקסומים של תאילנד, חוויות סאגווי במרכז ערים כמו ברלין או בודפשט, ובילוי ערב במועדוני הלילה הלוהטים ביותר. או מסיבת מוזיקה ואלכוהול על יאכטה חלומית, ברקע המפרץ והקסם המואר של דובאי. וכל זה במלונות איכותיים ומרכזיים, עם גסטרונומיה מובחרת. רגב טורס תדאג לכל פרט כדי להבטיח שהעובדים שלכם יקבלו את החוויה המושלמת, בהתאם לתקציב והתאמה אישית לדרישותיכם. רגב טורס יוצרת חוויות בלתי נשכחות לארגונים ולעובדים שלכם. צרו קשר עכשיו